לנתיבות ישראל קו ג' דיבור המתחיל זקופים וחזקים. אם כן, הנושא שלנו הוא הכותל המערבי בשנת תפרש סדי זין, שהגויים טענו שזה שלהם, הבריטים עשו צרות, והיה צריך לברר שהכותל הזה הוא שלנו. מנהיגי היישוב היו אפילו מוכנים לוויתורים, כדי למנוע עוד פעם פוגרומים, אסור לוותר על הכותל, שלא יהיו פוגרומים. ראינו עמוד סמכה, שזה נכתב בתו שיבב, על הנושא להחזיק מעמד בארץ ישראל. אז הוא מביא משם שורה השישית, המסבבים אותנו בכחש ומקשי רצח לשם הסכם ויתור על הכותל בדברינו. שקרנים מאמים ברצח. חמש שורות לפני סוף הפסקה, לא ברפיון רוח ותרני ביחס למקום קודשינו, נשיג ביטחון שלומין בשביל חיים. וזה המקור שאחר כך אסור לוותר על חלקי ארץ ישראל, גם אם יש איומים ולחצים וכו'. מקור מהרב ז"ל. עד רבה, מהכותל אנחנו יונקים עוז וגבורה ולא חולשה. זקופים וחזקים עומדים פה תורי האבנים האלה. כמו שאמרתי לכם, באים ילדים לכותל, ילדים קטנים בגן, מה אני אגיד להם, הם מבינים כבר? אני אומר להם, תראו, האבנים האלה חזקים או חלשים? חזקים. אז אנחנו חזקים, אתם חזקים, להיות חזקים. זקופים וחזקים עומדים פה תורי האבנים האלה. וכמצבת חיים מודים הם. כלומר, לא, אוי אוי אוי, יש חורבן, אנחנו מסכנים. לא. אנחנו שמחים. אנחנו חיים. נצח ישראל חי. דוד מלך ישראל חי וקיים. גם הכותל חי וקיים. פה חי עם ישראל. פה גנוז אור חייו. עוז כוחו, הוא גאון קודשו, הוא מופיע לעולם, הוא מופיע ועולה. פה אנחנו, מפה אנחנו יונקים את כוחנו הנצחי. מהכותל שריד
בית מקדשים. בית המקדש הוא העוז הפנימי של עם ישראל. אז מה עשינו? מה נעשה עכשיו שאין בית המקדש? זכר למקדש. העתיד שמקדש. בעבר שהיה מקדש. וגם לפני בניין בית המקדש. אותו דבר. עתיד בית המקדש, לפעמים חיים מכוח העתיד. זה נקרא הלוואה. הקדוש ברוך הוא חונן ומלווה. מתוך שארית פליטת הגלות, אנחנו בגלות, אבל זה לב החיים, מדבר השם אשר בקרבו, בכל העמים, בכל האדם, בכל בעלי עולם. עם ישראל הוא לב העמים, ונברכו בך כל משפחות האדמה, הוא עם חי לנצח, הכותל הנצח, עם ישראל הנצח, עם ישראל שהוא לב העמים, עומדת ומסוככת, שמורה, היא מצבת חיים זו, יש מצבה בשביל המתים, ידוע, אבל זה מצבת חיים. בפני הר החמדה, הר הבית, כותל של הר הבית, בסירי תקווה, חלושי גולה וצופי גאולה, עומדים הבנים ומתדבקים על מסך האורה. אנחנו עומדים מול הכותל, ומן הכותל אנחנו יונקים תקווה, אורה, עוז, גבורה, בתוך חולשת הגלות יונקים מפה כוח, וצופי גאולה, אמונת הגאולה, עומדים הבנים מתדבקים על מסך האורה, מסך קיר כזה מלא אורה, מייחלים להיטהרם מטומאת גלותם ומגולי אוויר ארצות הארץ. אנחנו יודעים, מייחלים, מקווים, בטוחים, שנצא מן נתאר מטומאת הגלות, מגאולי טומאת אוויר ארצות העמים. מתי? בהיגלות האור הבהיר של ארץ ישראל, בקום החיים השלמים בארץ ישראל, בהימנות העולם המלא עם השם המלא, בגלות שם השם מתגלה חלקית, חולשה, המלאק, יד על כסיה, יא, שם לא מלא, אשר אך אז, מתי אז? עם הגאולה, עם הארץ, תסיים נפשם, ותכשירם רוחם, אנחנו נתנסה, אנחנו, רוחנו יתעלה, וכל הגויים יביאום אז. הגויים יכירו מי זה עם ישראל, לעלות ההרה. הגויים מתוך כנסת ישראל, לעלות ההרה ולבוא למקום פנימה וינסה פתחי עולם, לדר מלך הכבוד חי עולמים אשר ימלא את כל הארץ. אז יתקיים ונברכו ברכה כל משפחות אדמה, חזון שהוא באו לציון. שומרים הם על תורי חומת הר ירושלים זאת. תורי אבנים הם, תורי אבנים שומרים.
הר היכל השם זה, אלוהי אבותיהם. אתה רואה את הכותל, אתה רואה את הר הבית, אתה רואה את בית המקדש, אתה רואה נצח ישראל, אתה עתיד, רואה עתיד עם ישראל, אתה רואה שכל הגויים יבואו לשמוע דבר השם. זה מה שאתה רואה. אשר את שמו הנקרא עלינו, יזכירו תמיד שם השם, שומרים ומייחלים ובגבורת תוחלתם, תוחלת, ממשיכים, מחזיקים מעמד. הקיר הזה מחזיק מעמד 2,000 שנה, 3,000 שנה, ובעוז שמירתם את חומתם, ואותם עצמם ליום היותם ראויים. בינתיים זה רק קיר, אחר כך זה קר הבית, ונכנס לבית המקדש, ראויים לעלות בה ולהיכנס לפנים ממנה בהופעת אור תואר הקודש הישראלי האלוקי. אז ניכנס להר הבית, אז ניכנס לבית המקדש, אז נהיה קדושים וכו' וכו'. אז עכשיו עוד לא, אז כן, אבל זה הפתח, זה מקום התקווה. לא יחשו, הם לא שותקים האבנים האלה, ולא ייתנו. כתוב אצלכם תנו או ייתנו? ייתנו, אצלי כתוב תנו, טעות. ולא ייתנו לא דומי, שקט, לכוננו לשימו את תהילת ירושלים בארץ. הוא לא שותק, הוא לא כותל מסכן זרוק בצד, הוא כל הזמן מספר תהילת ירושלים, התהילה והצדקה אשר יצמיח נגד כל הגויים בשם החדש יקרא לה. זה פסוק שם חדש, גאולת ישראל, לראותם כולם את צדקה וכבוד ישועתה. כל אלה פסוקים בבניינה ובבניין הרי ובתקומת רבותיה ויווסד היכל ובהשלמת כל חפץ. הנה למטה פסוקים 1, 2, 3, 4, 5, 6. זה מה שהכותל אומר לנו. ומזהרורי ניצוצות הר המקדש, בכותל יש ניצוצות של בית המקדש, עם כל העימום משיעבוד. הוא מאומם הכותל, הוא מסכן בגלל השיעבוד, בגלל שלטון הטורקים וכולו, וכיסוי באשפתות. כלומר הטורקים, או לא זוכר מי, כדי להרוג את עם ישראל, ציוו להפוך את הכותל לפח אשפה. והיה אשפה, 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 עד שהכותל כל היה מכוסה ולא ראו איפה הוא. עד שגם הכותל הקטן ככה זה היה מלא אשפה, פינו, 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 פינו. חשבו לא נכון, בכל זאת נמשכת וקיימת מורשת אורו של עולם. עומדים ונמשכים תורי מצבת חיים זאת, המעידה בעמים ובדורות, ומחברים מהם את סוף בניין הקדומים, בניין הקדומים, את המקדש, עם התחלת בניין העתיד, גאולת ישראל, את ראשית הימים ואת המקדש, עם אחריתם היום, ומגלים בהם את אחדות הזמנים. זה לא קרוע, זה לא נרס, זה יחד. וכל קורותיהם משארית פליטתה
של כותל המערב, כי זה רק חתיכה קטנה, הכותל המערבי. הכותל הוא מן המזרח ועד הסוף. גלוי רק הכותל המערבי, בכותל הקטן, בכותל הדרומי, אבל הכל זה כותל אחד, מראש עד סוף. החוצץ וגודר בין, בין מקום הר הבית ואנחנו ועד מקום מעון העורף, אורו של עולם בית המקדש, משם יוצא אור לעולם ועד מקום מעון העורף, ושומר על אומן תארת פנימה למתי? ליום יתעוררו מגלותו וכל מלוא וזו. טוב, כל זה תפריס הדיזיין לפני קום המדינה. המצב בו היה כל כך מסכן, אבל אתה מסתכל בכותל, אתה מתמלא עוז, גבורה, אמונה מוחלטת. במערב מקום חודרים ומשתקפים ממרכז קינם בכל תוקף הודם, הכותל המערבי, במערב משתקפים ממרכז קינם הכן בכל תוקף הודם, קרדי מזרח האורה העליונה של שכינה של מעלה, המזרח שהוא פנימה, פנימה הכותל, בית המקדש. בית המקדש משתקפים קרני אורה של המזרח במערב, בכותל המערב. קרני מזרח האורה העליונה של שכינה של מעלה, שכינה שורה בית המקדש, ומתוך כך גם שורה קצת לעומת בית המקדש בהר הבית, בכותל המערבי. ושומר, נשאר וקיים השריד הנהדר. זה מה שנשאר. בית המקדש לא נשאר כלום. ושומר ועוצר הוא, וגם בית המקדש, הר הבית, שום דבר לא נשאר. זה השריד הנהדר. ושומר ועוצר הוא בעד האור הגנוז לאור החדש אשר יאיר על ציון. הוא שומר את האור העתידי, אור השם הגדול אשר יופיע מתוכה על כל בית יעקב ועל כל העמים הרבים. אור הגאולה עלינו ומתוכנו על כל העולם. מחרית ימינו בקום חזון עתידנו. וכמו נשמה אחת חיה, נשמה, נשמת האומה, נשמת הקודש, פה, גנוזה בכותל, שלמה ויחידה, נופחה פה, בכל חלקי הדורות וקורותיהם השונים. עם ישראל, עליות ורידות, משברים, קשיים, אבל זה נשמה אחת. והנשמה האחת הזאת היא בוקעת פה, נופחה פה, בכל חלקי הדורות וקורותיהם השונים. הנשמה פה בכותל מחברת כל הדורות, מראש עד סוף, מהראשית עד אחרית, שמהלך החיים של לב האומות עובר בהם ועל גביהם. בכל הדורות, דורות חורבן, דורות גאולה, דורות ראשונים, אנחנו, יש לנו נשמה אחת של לב האומות, ומתגלית לנו פה, במצבת החיים, לא מצבת מוות, אלא מצבת חיים. נכון, הגויים קוראים לזה כותל הדמעות. דמעות, באים, בוכים. נכון, נכון, נכון.
אבל בעיקר כותל החיים, מצבת החיים, הזאת המחברת את אחרית ראשית הימים עם ראשית אחריתם. אחרית ראשית עם ראשית אחרית. הכל מחובר. צורתן השלמה האחדותית, איכותן המלאה, תכנן, איך ידעו אצלכם? מה? תוכנן. תוכנן הכולל של כל התקופות והעליליות המקושרות ומתחקסות בזה, של כל החיים של הגוי אחד. כל ההיסטוריה של עם ישראל היא מתומצתת פה בכותל. אתה בכותל, רואה את הכל. עכשיו יש, איך זה נקרא, קרן מורשת הכותל. מראים לך את כל ההיסטוריה של ישראל, מראש הצור, כל מיני שרידים, כל מיני סרטים, כל מיני דברים. הכל מתומצת. הכל מחובר, הכל מרוכז במקום הזה. כן. גם ההיסטוריה של... גם העתיד... גם העתיד, כן. אני מדבר הרבה גם על העתיד. ודאי העתיד. היום זה העתיד לעומת אותה תקופה. אנחנו העתיד. ויש לנו עוד עתיד. אבל לעומת מה שהיה שם, ודאי אנחנו עתיד. רואים כותל מסכן וזה. מי היה יכול לנבא מה שיהיה היום? הכותל, ירושלים, מי יכול לנבא? הנביאים יכולים לנבא. הרב ציודה, מי הביא? וזרם החיים האחד בעם ישראל, העוז והרם, המקיף והכולל, הנמשך והולך מפה, ומחיה, ומרכז את כולנו, בכל דורותינו, בכל תפוצותינו, בכל נימי נפשינו, ובכל פינות נתיבותינו, המכוונים יחדים אינה, מרכז את כל האומה, בכל העולם, בכל הדורות, כמו הלב והאיברים. הכותל הוא הלב, הלב של האומה. הוא קולט וסופג את תנועות החיים של כולם. כל עם ישראל כולו, הכותל קולט מעם ישראל כולו. הוא שופע, מקבל, הוא משפיע ונותן לכל עם ישראל כולו. ונותן להם את כולן, רצו ושוב. עם ישראל נותן, והוא נותן עם ישראל. כבזק, כתוב, החיות רצו ושוב, כמראה הבזק. חז"ל אומרים כמו תנור, עם חרסים שלהבות פורצות החוצה וחוזרות, פורצות וחוזרות, הלוך ושוב. רצו ושוב. כבזק יצירת הבעיה האלוקית מבלי היפרט והיבלט משלימות האורגנית המקורית הקודם והמאוחר העליון ותחתון. אין הבדל עליון, תחתון, מקודם, מאוחר, הכל יצירה אחת. זה מאמר שירי, לכן חשוב שזה הרב קוק. גם הרב ציודה יודע לכתוב סגנון שירי. כל איש ישראל, בכל מקום שהוא, בכל מצב שהוא, בשוויה וברווחה, באפלה ובאורה, בים וביבשה, הרי הוא מקצה המערב ליבו היהודי, וזרם עבודת ליבו מופנה הוא הנה. כל עם ישראל כולו, בכל העולם, העיניים אל הכותל. תפילה אל הכותל, תקווה אל הכותל. יונק גבורה ותקווה מהכותל. כל איש ישראל. הרי הוא
למזרח, לנקודת המערב הזה של המזרח. מתפללים לכיוון מזרח. והכותל הוא המזרח, אומנם הוא הכותל המערבי, אבל יש בו נקודת מזרח. ולא רק מופנה ומיוחד העינה, אלא ליבו שרוי וקבוע פה באמת. כל יהודי בעולם, הלב שלו פה. הוא פה. לא רק מופנה ומיוחד, מתייחד עינה, אלא ליבו שרוי וקבוע באמת. ואף שואב ויונק הוא מפה את זרם ליבו ואת מהלך תנועת חייו בפנימיותו. יש סידורים שרואים בכריכה את הכותל. לפעמים אפילו בצלל מנוחושת מובלטת. הוא מתפלל לפה ויונק מפה. כל אחד מאיתנו הלא יודע באמת, כי הכותל הזה בכל פשטותו, זה כותל, אין פה שום דבר. מה זה? מה זה אנחנו מיימא? המוסלמים יש להם, אדם כיפת הסלע, איך קוראים למקום השני? מה? לא איפה שזה עם כיפת זהב. זה כיפת הסלע, כיפת הסלע. הנוצרים יש להם כנסייה. ומה יש לכם? כותל. ומה יש מאחורי הכותל? שום דבר. זהו, שום דבר. ריבונו של עולם, שום דבר. פשטותו, האפלה, ובכל אותות החורבן והגלות אשר עליו סביבו, שהחריבו ולכלכו, לא כותל קינות לנו. זה מה שאמרתי קודם. לא כותל הדמעות. ככה הוא מתורגם בלועזית. כמו שהוא נקרא, כן, בפי אחרים ונוחים, כן. אלא הוא לא כותל קינות, כי אוצר החיים הוא גניזת תורם וחוסנה מולנו, שהוא נשמר ומתחזק גם בכל דכדוכי קינותינו. ואנחנו אומרים קינות, אבל הוא, כי אין העין היהודית הבריאה רואה בזה את העם כי יחרב. אנחנו לא רואים פה חורבן. למטה, על פרשת הדרכים לחד העם. חד העם מלך הכופרים המודרניים. הוא אומר, אתה מסתכל בכותל, אתה רואה חורבן העם. כי ירס, להתנוון. לא רואים את זה. לדבר, רואים אנו אותו פה, בחוויון עוז ובעוצמת קיומו. מקומו גם אחרי נופלו וגם אחרי. וגם בעת נופלו. בהתרוממו ובהתנסו בכוחו ללואב לתשועת עולמים. אנחנו יונקים מפה עוז, גבורה, שמחה, עתיד. זה הפסקה השנייה. הפסקה הראשונה שלמדנו היום, זקופים אור לכל העולם. הפסקה השנייה, מזרח ומערב. אחר כך בהם, אחרי שלוש, ארבע שורות, חיוניות. בפסקה האחרונה, שכינה לא נסתלתה. כי לא יוכל רק מראה עיניים רגעי ושטחי בלבדו להתראות לנו פה. הכותל הוא לא רק מה שאתה רואה ברגע זה. כי אותו זרם החיים המפקה כאן ומאחד את כל דורותינו וכל אישינו, מתפרץ ועולה בזה, מתוך מעמק נפשינו. אתה עומד מול הכותל, זרם כל הדורות בוקע בך. ומתוך מעמד מקומנו זה,
שהוא מציב לפנינו את האחדות מהלך חיינו, חיי האומה הישראלית, מראש עד סוף. הכוללת בקרבה את כל מעלותיהם ומורדותיהם, את השפל כמו את הניסה. הכל מסוכם פה. הגלות, הגאולה, העתיד המבריק, הקשיים, כי צורת החיים האחדותית השלמה אחת היא בכל גילוי מצביה. כל המצבים של עם ישראל הם באמת כוח אחד, שכינה, כי הרעת השכינה, החיה והקדושה, שכינת אלוקים ומלך עולם, אלוהי ישראל וגואלו, אינה מסתלקת. ילכות בית הבחירה פרק ו' הלכת את זה. אנחנו הרמב"ם כותב, שאף על פי שנחרב בית המקדש, השכינה לא הסתלקה, ולכן אסור להיכנס למקום הזה, כי הוא עדיין מקום קדוש, אף על פי שנחרב בית המקדש, השכינה לא הסתלקה. יש אומרים, סיפורים, שהרמב״ם נכנס להר הבית, כי כתוב, נכנסתי לבית הגדול והקדוש, תחייה א', והרמב״ם לא למד ללכות בית הבחירה לרמב״ם שזו להיכנס, קושיה ב', איזה בית גדול וקדוש? בזמן הרמב״ם לא היה בית מקדש, אלא היה איזה בית כנסת גדול וקדוש, קרוב, שם הוא נכנס. שתי קושיות. לא היה בית מקדש, אז איך הוא נכנס להר הבית? קורא הבית. מילא היה כותב, נכנסתי להר הגדול והקדוש. אבל מה זה הבית הגדול והקדוש? מילא היה כותב, אומר, חורבות הבית הגדול והקדוש. הוא לא נכנס ביותר. אלא רוצים להיכנס שם, נאחזים בפירורים. פירורים, פירור פה, פירור שם. שיהיו בריאים. אז הרמב״ם אומר, השכינה לא זזה. המקום הוא עדיין קדוש. למשל הוא ממציא, זה גמרות. הוא מסכם. אינה מסתלקת לגמרי. לגמרי, ברור. שהשכינה היום בהר הבית זה לא השכינה כשיש בית מקדש, זה ברור. ממקום משכנה זה, גם במצב החורבן, גם במצב הגלות, וגם במצב הגלות, וגם כל, בכל ההרפתקאות השונות, הכלליות והפרטיות, כל הדברים הנוראים שקרו פה, לפי ערך המצבים והזמנים השונים המרוממים והמדוקאים והמשך כיוון האלוקי הקורא הדורות ומכוננם ותאחרונים הוא השכינה אשר מעולם לא זזה מהכותל המערבי ובכל מקום שגלו ישראל שכינה היא בהם השכינה שורה בעם ישראל גם כשאנחנו בגלות השכינה שורה בעם ישראל גם כשהבית המקדש נחרב שורה בכותל המערבי וחוזרים ונמשכים בחוסן קודש חיוניותם נימי האבנים דיבורי האבנים האבנים האלה מדברים עלינו האבנים הלבבות האלה יש פה אצלי קו מפריד צריך קו מחבר אבנים לבבות כמו שכתוב בהתחלה יש ליבות אדם ויש ליבות אבנים יש אבני דומה ויש אבנים לבבות האבנים האלה הן לב האומה וכנסת ישראל המתרפקת על דודה כנסת ישראל בכל המצבים היא מאוהבת בריבונו של עולם באופן מודע או לא מודע ואשר יודעת היא כי גם בכל הצרות והמרורות הלא הוא בן שדה הילין. יודעתי כי הנה זה עומד אחר כותלנו.
הנה זה עומד אחר כותלי. והקדוש ברוך הוא שורה באומה ישראל, בן שדאי אני, גם כשאנחנו חוטאים וכו'. ויודעת היא, כי בהיגאלה היא מגלותה, נשוב לארץ חייה, ולמקום לבבה ומכון קודשה, ואין הפסק של פיזור הכוחות בין נקודת הלב ובין עברי האורגן, זה לא גם השכינה תצא מגלותה. השכינה בגלות והשכינה בכותל, כשהשכינה תצא מן הגלות גם מהכותל ותחזור ותיקבע בכל עוס פירה בבית חייה, יבנה בית המקדש לחיות ולגאול עמים ועולמים. ישיב לא נאמר כי אם ושב וקיבץ, הקדוש ברוך הוא בעצמו שב. הוא מצפה ומתוכננת ועובדת, ומכינה היא לתשועת גוי ולואה וגאולת עולם. סיני אב תחצז, בטעות נתייחס זה שם אל אדוני מורי ורבי הרב זצ"ל. קיצור, מאמר ארוך, שירי, המקום הזה הוא משיב בנו רוח מוחלט של תקווה, של גאולה, של שכינה, של עוז, של גבורה. כיוון שנשאר עוד טיפה זמן, נקרא מאמר שכתבתי מהרבה שנים על הכותל היום. הכותל היום הוא מקום כלל ישראלי. כותרת, המקום הכי מוזר בעולם. קפטן איגנוטוס, אתה ממריא עוד רבע שעה. הטייס האוטומטי מתוכנת. הנה תיק ההוראות. היה בטוב. נסיעה שקטה. קרוב ליעד. איימתי בתיק. קיבלנו אותות רדיו שאיננו מצליחים לפענח. אנא בנוק, בדוק מה קורה באותו כוכב לכת. הסתכלתי דרך חלון וקראתי בהוראות. לפניך דיסקית מהירה, שמה שמש, סביבה כמה כוכבי לכת. הגרגר הקטן הזה לפניך נקרא כדור הארץ, אך כמה שהוא קטן יש בו מיליארדים יצורים קטנים המתרוצצים ושמן אדם. הם אינם מסתדרים ביניהם ולא תוכל לפגוש את כולם. אתה תנחת במרכז כדור הארץ, במקום שנקרא ארץ ישראל. תגיע לבירתה ירושלים, במקום המרכזי הנקרא הכותל המערבי, המכונה אצלם מקום קדוש. קדוש? מילה שאיני מכיר. בינתיים הטייס האוטומטי הודיע, היכון לנחיתה. אכן, הבחנתי בקיר ענק. אבל כמה מוזר, מאחוריו שום דבר. תוך כדי נחיתה ראיתי שיצורים התאספו והרימו יד נגדי. הם נראו די מרוגזים וצעקו שבס שבס. יצאתי מהחללית והתנצלתי. סליחה רבותיי אם פגעתי בכם, אני בא ממקום אחר ואיני בקי במנהגיכם. הם נרגעו. מאין בא כבודו? שאלה אני יצור חבוש בכובע שחור ולבוש במיל שחור. הצבעתי לכיוון השמיים. אוהו! ניגש אליי אדם גלוי ראש. וראית את אלוהים? לא ראיתי שום דבר מיוחד, השבתי. זאת ההוכחה, אמר גלוי הראש. אין אלוקים. להפך, קטע אותו כסוי הראש. זו הוכחה שאלוהים אינו נראה. הוא רואה ואינו נראה, מנהיג את העולם, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. הוא הצביע לכיוון הכותל. הנה זה עומד אחר כותלנו. לא הבנתי כלום. סליחה לבורות התערבתי. אבל אם אין אלוהים נראה, איך אתם יודעים שהוא קיים? פשוט מאוד, אמר כסוי הראש. הוא הביא אותנו חזר לארצנו. כשסבא שלי נולד,
היו פה 30,000 יהודים. כשסבא רבא שלי נולד, היו פה 30,000 יהודים. סבא שלי נולד, 80,000 יהודים. אבא שלי, 200,000. כשאני נולדתי, 60 ריבו. בני, 2 מיליון. נכדי, 5 מיליון. אלוהים בנה לנו מחדש את ארצנו, וקיים את ההבטחות שבתנך. תנך, כן, תנך, בייבל. מה זה בייבל? זה ספר נפלא. נכנס גילוי הראש לשיחה. שכתבו נביאי ישראל בשם האל, שלא קיים, הוספתי. לא משנה, הוסיף באי נוחות. אבל זה ספר נפלא. כולו צדק, כולו שוויון, כולו חברה צודקת. לא ולא אמר כיסוי הראש, כיסוי הראש. התנ"ך הוא מצוות האל, עבודת האל, לימוד תורה וקיום מצוות, יראת שמיים ומידות טובות. מה פתאום אמר אדם שלישי שנכנס לזירה, לבוש בבגדי חקי, ברזלים על הכתפיים ונשק על כתפו. התנ"ך זה ארץ ישראל, מדינת ישראל, צבא ישראל. סליחה רבותיי, אמרתי, אני מבולבל. עוד לא הספקתם לתאם ביניכם את גרסותיכם הסותרות? איש עם זקן לבן הסתכל עליי מן הצד, התחייך ואמר, כולם צודקים, אדוני הזר, אין סתירה. איך ייתכם שכולם צודקים ואומרים דברים שונים? גם אתה צודק, חייך הזקן. אנשים מוזרים יש בכדור הארץ. יש לי עוד שאלה, פניתי בנימוס רב. צעקתם, שבס, מה כוונתך? פשוט מאוד, השיב כסוי הראש, בסיפוק רב, כאדם המתהלך בשלו. זה היום הקדוש לאלוקים. תפילה, לימוד תורה, זמירות לשם. יום שכולו חג, שכולו לשם, ולא לכדורגל. הוא הביט במדד זועף על גלוי הראש. לא. הוא לא נשאר חייב. שבת זה יום של שוויון, של מנוחה לפועלים, של סוציאליזם, של צדק. שניכם צודקים, אמר האיש לבוש המדים. שבת זה יום לאומי, כדי לחזק את הקשרים באומה, מתוך ידידות ואהבה. אוי, אני רואה שעם אנשים האלה אי אפשר להבין דבר ברור. בכלל הרגשתי רעב, הוצאתי מתיקי וגיעות והתחלתי לאכול. ראיתי את כסוי הראש מתלחת עם רעב, ואחרים הסתכלו עליי מעל כתפי. יש בעיה? שאלתי. כן, בוודאי. זה כשר? שאל כסוי הראש. כשר? מה זה? תמתי. כשרות זה קדוש. התחיל לעשות כסוי הראש בשטף. איננו אוכלים כל דבר. יש טהור ויש טמא, שמטמא את הנפש. לא צריך להיות זולל וסובל, לא צריך לחיות כדי לאכול, אלא לאכול כדי לחיות, כדי לחיות בטהרה, לא להיות שטוף אחרי תאוות יצרים, צריך לשלוט על יצרו, לאכול בטהרה, אנחנו עם קדוש. קדוש? לולי הפסקתי אותו, הוא היה יכול להמשיך כך שעות. קדוש הוא מי שנעלב ונשגב מהעולם, השיב כסוי הראש. האל המקדש אותנו מצוותיו, וכך אנו מקדשים ומתרוממים ומרוממים את החיים בעולם. עוד מעט תברח לך עוגה מרוב שהיא מתרוממת, לעג גלוי הראש. התעייפתי, מוזר, אמרתי. בכוכב שלנו כולם חושבים אותו דבר. בכלל, הכל שונה כאן מלבד דבר אחד. גם אנו מתנדנדים לפני המראה. הם התבוננו זה לזה בתמיה. אהה, אתה מתכוון למתפללים? הם עודים ומתפללים לשם על תקומת עם בארצו, ועל שנותן כוח לנצח. אמר האיש לבוש המדים. הם מתבקשים את חסרונם, מתפרס גלוי הראש. ככל בני האדם, אינטרסים, כסף, אוכל, הנאות. אבל ההודעות והבקשות מקרבות אותנו לאל, תיקן כסוי הראש. הוא רוצה שנפנה אליו. וזה עובד? שאלתי. השם שומע תפילה?
המשך כסוי הראש. יש תפילות שמתקבלות מיד, ויש תפילות שצריך לחזור ולהתחנן. ויש גם תפילות שנענות בדרכים הנסתרות מעינינו. עצמתי את עיניי ומלמלתי. די. עשה שמה שהוא, עשה, שבמה שהוא אכבד הם יסכימו. הם יבחינו במבטי המודאג. יהיה טוב. אמרו פה אחד. המקום הכי מוזר בעולם. רק אתם רגילים, אבל זה שבא מכוכב אחר, הוא מודע לכך. עד כאן שיעור פלוס מילתא דבדיחותא לכבוד חודש אייר.